בשבועות גלי צהל מארחת את הדור הבא של הרדיו. בשבע בערב מכללת ספיר מקימה את הרדיו לתחייה. בשמונה אוניברסיטת אריאל בשומרון מצדיעה לתסקיטים הקלאסיים. בתשע המרכז הבינתחומי בהרצליה עם הסיפור האמיתי של מגילת רות. ובעשר המכללה האקדמית עמק ישראל חוגגת 45 לאלבום הלבן של הביטלס. ביקורי רדיו, תוכניות צעירות מתחנות הרדיו החינוכיות. רביעי מ7 בערב, שבועות בגלי צהל.